אז ערב טוב שוב לכולן וכולם, אני מאוד מאוד שמחה לראות ככה פה פנים רבות וגם פנים חדשות, זה תמיד מאוד מאוד משמח. למי שלא מכיר אותי, כי פה אני מופיעה עכשיו כחותם סקול, אז שמי יעל הרמוני, ואני יועצת ביוגרפית ומורה בצוות של בית ספר כחותם. ואת שלושת השיעורים הקרובים אני בחרתי להקדיש, כמו שנכתב, לביוגרפיה של שטיינר, של רודולף שטיינר, מייסד האנתרופוזופיה, אבל לא לאיזושהי סקירה ביוגרפית כללית, כי את זה גם כבר עשו לפניי וטוב ממני, וגם לא נוכל לעשות את זה בשלושה מפגשים, אלא אנחנו בעצם ננסה לפגוש את הביוגרפיה של רודולף שטיינר דרך ההתבוננות הביוגרפית. המפגש הראשון, המפגש שלנו היום, יוקדש לאופן שבו, לתכונות, למאפיינים של מה שאנחנו מכנים הנקרא אל הרוח. אני אדבר מה זה אומר, הנקראים אל הרוח, איך הן באות לידי ביטוי בתוך הביוגרפיה של שטיינר, במיוחד בתחילת חייו, בחלק הראשון של חייו, שלושת השביונים הראשונים, ואני נכנסתי גם לשביון הרביעי. המפגש הבא שלנו, אנחנו נדבר על שאלת אמצע החיים, ועל ההקמה, הלידה של האנתרופוזופיה, בתוך אמצע החיים של שטיינר. אנחנו נראה איך כל החלק הראשון של החיים היה הכנה לקראת זה, לקראת השליחות שלו. והמפגש השלישי, שמבחינתי אני יכולה להגיד שכל המחשבה הזאת התחילה דווקא ממנו, יוקדש לשריפה של הגטאנום הגטאנום הראשון. למי שלא מכיר, הגטאנום זה בית הספר למדע הרוח שהקים רודולף שטיינר יחד עם אנשים רבים, אנחנו נדבר על זה כאמור במפגש השלישי, ובית הספר הראשון נשרף אחרי 10 שנות עבודה, וכשנתיים לאחר מכן רודולף שטיינר נפטר, וכנראה לא במקרה, ואנחנו נדבר על השנתיים האחרונות של חייו, שהיו שנים מאוד מאוד מיוחדות, על ההקרבה שלו בשנים האלה, על מה שהוא הביא, ועל המוות שלו ומה שהוא הוליד. אבל זה כאמור במפגש השלישי. אני גם אגיד שאני ככה התחלתי לעבוד על השיעור הזה לפני כמה שבועות, וקלטתי שאני נכנסת לפרויקט ענק שלא, חושבת שלא הערכתי נכון את הסדר גודל שלו. אני מראש אומרת שאני לא מתיימרת להקיף ולהכליל את כל הביוגרפיה שלו. אגב, השיעורים, בעיקר השיעור הזה, מבוסס בעיקר על הספר אוטוביוגרפיה שלו שלא הושלם, שנקרא פרקים בנתיב חיי. הוא לא הושלם בין השאר בגלל המוות שלו, ועל דברים שאנשים שונים סיכמו בעברית בעקבותיו. וגם המפגש היום, הדברים שאני אביא לגבי הנקראים אל הרוח, זה הכל מבוסס על הספרים השונים והידע של בית הספר שלנו, ובראש ובראשונה של צבי בריגר, זיכרונו לברכה, ובעקבות זה של הספרים של אורנה, ושל העבודה שאנחנו עושים בבית הספר. אז הקדמה קצת יותר ארוכה מהרגיל, אבל היה לי חשוב ככה להביא את הדברים, ואני גם אגיד שאנחנו בטוח לא נספיק היום את כל מה שהוכן לשיעור, אבל יש מצגת די מקיפה שאנחנו נעזר בה, והיא תהיה זמינה יחד עם ההקלטה של השיעור, אז כל מי שירצה יוכל לקרוא, כי יש שם הרבה מאוד מידע שלא נוכל לגעת בו בזמן כל כך קצר. אנחנו נתחיל. אז זה רודולף שטיינר,
נולד ב-27 לפברואר 1861, ונפטר ב-30 למרץ 1925 בגיל 64. לכל מי שקצת מצוי בידע הביוגרפי, אנחנו בעצם מדברים על 9 שביונים, 9 כפול 7, שזה 63, שאליהם התייחס שטיינר ונתן את החוקיות המיוחדת לכל אחד מהשביונים האלה, ובעצם הוא אמר שאחרי גיל 63 האדם יוצא מתוך החוקיות של השביונים, וזו עובדה מעניינת שהוא בעצם סיים את חייו בגיל 64. אנחנו נפתח את השיעור היום עם השיר המאוד יפה של כריסטיאן מורגנשטיין, ההולכים אל האמת, שאני מרגישה שמתאים גם לשיעור כזה שעוסק ברודולף שטיינר ובחייו, וגם לכולנו, לחזק אותנו. יש מישהי שהייתה רוצה לקרוא? אוקיי, אז אני אקריא ואני אתן לכם להתחמם. ההולכים אל האמת צועדים לבד, אין בכוח איש הושט לרעהו יד. עת קלה נטעה לחשוב, הולכים אנו יחדיו, אך ניווכח כי לבסוף איבד כל איש רעיו. גם מי אשר נאהב ביותר נאבק אי שם במרחב, אך מי שממשיך ואינו מוותר, מנצח הופך לכוכב. מקדש עצמו, יוצרו יסודות אל חדשים, ואת פניו בברכה יקדמו, אחים לקשר נצחים. אז נתחיל אולי מהשאלה, למה בכלל אנחנו עושים מין סדרת שיעורים כזאת על הביוגרפיה של שטיינר? שטיינר עצמו לא סתם כתב את הביוגרפיה שלו רק לקראת סוף חייו, ולכן הוא גם לא הספיק להשלים אותה, והוא אמר שהסיבה המרכזית שהוא כותב אותה היא לא כל כך בגלל שהוא רוצה או רואה לזה חשיבות, אבל בגלל שלהרבה אנשים יש כל מיני השערות לא נכונות לגבי הסיפור חיים שלו ומה שהוביל את הלידה של האנתרופוזופיה, והוא רצה לדייק אותם ולהביא דברים מדויקים. והסיפור חיים שלו, בסך הכל אם קוראים אותו, אז אתם תראו שהוא כתוב בצורה די פשוטה, כביכול עוד ביוגרפיה של עוד אדם, במיוחד בשנים הראשונות אנחנו רואים ילד שגדל, שלומד, תכף נראה יש מורה שמקשה עליו והוא בורח, ועל פניו אדם ככל האנשים, ובכל זאת אם קוראים את הביוגרפיה מתוך הידע העמוק ששטיינר עצמו הביא של האנתרופוזופיה, אז אפשר למצוא בתוכה הרבה רמזים למה שמסתתר מאחורי הסיפור חיים, ולישות המיוחדת הזאת שהתגשמה כאן, ובאה עם שליחות מאוד מאוד גדולה עבור האנושות. בנוסף, אז סיבה, עכשיו שטיינר כן דיבר, ונקרא אולי קטע, הוא דיבר הרבה על החשיבות של לימוד, על חייהם ועל המורשת שהותירו המתקדשים השונים של האנושות. ובעוד שבעבר המתקדשים היו אלה שהיו במיסטריות מופרדים מכלל האנושות, והיו באמת באיזשהם מקומות מבודדים, עוסקים במסע ההתקדשות שלהם, אנחנו יודעים שההתקדשות המודרנית נעשית בתוך החיים. ההתקדשות המודרנית נעשית בתוך הביוגרפיה שלנו, בתוך המפגש והחיכוך עם החיים הארציים,
ואנחנו נראה שגם רודולף שטיינר, שהגיע לפה כבר רועה רוחי, הגיע לחיים האלה כבר כרועה רוחי, ועבר כנראה הרבה מאוד התגשמויות שבהן הוא כבר היה מתקדש. בכל זאת, גם אדם שהיה מתקדש בעבר, כשהוא מגיע שוב לפה לחיים הארציים בתקופה הזאת החדשה של נפש התודעה, בתקופה המודרנית, שבה כאמור האדם נדרש לעבור את ההתקדשות בתוך החיים, וכשאנחנו מדברים על התקדשות, אנחנו מדברים על מסע של חניכה רוחנית, אנחנו מדברים על מסע של התעוררות התודעה ועליית התודעה. וגם הוא שבא לפה כבר עם תודעה רוחנית, את זה הוא לא היה צריך לפתח, זה כבר ניתן לו כמתנה, אבל המסע החניכה שלו היה, והשליחות הגדולה שלו הייתה איך להביא לכאן, לאדם המודרני, לאדם שאיבד לגמרי את הקשר עם עולם הרוח, לאדם הגיע לפירוד מלא מהבורא, איך להביא לאדם הזה את הידע הרוחני שנשכח, שהיה חייב להישכח, ולהביא לו אותו בצורה שתתאים לתודעה הארצית, המטריאליסטית, ושתאפשר לכל אדם לעשות את המסע האישי, האינדיבידואלי שלו בחזרה אל הרוח. ואנחנו נראה שכל הביוגרפיה שלו היא הכנה לזה. כל הביוגרפיה שלו היא בעצם למידה ורכישת כלים בשביל המשימה המיוחדת הזאת שהוא לקח על עצמו. לפני שאני ממשיכה, יש מישהו שרוצה לשאול משהו, להעיר משהו? כן. אוקיי, אז אנחנו לא נקרא במחשבה שנייה את החלק על המתקדשים, כי אני רוצה ככה שנתקדם לתוך הלב של הדברים, תוכלו לקרוא את זה בבית, אבל שטיינר ללא ספק היה אחד המתקדשים הגדולים של הדור שלנו, ובדור שלנו, בניגוד לדורות קדומים יותר, אין הרבה מתקדשים, ולכן מצאתי לנכון וראיתי חשיבות כן להכיר קצת יותר את סיפור החיים שלו, במיוחד שאנחנו כמי שעוסקים בייעוץ הביוגרפי, ושהעבודה שלנו כולה עוסקת בהתבוננות על סיפור החיים ועל האירועים הביוגרפיים בחיים שלנו, וההבנה שלהם בהקשר לתמונה הרוחנית השלמה, אז חשבתי שההיכרות עם הביוגרפיה של שטיינר באופן הזה, יכולה לתת לנו איזשהו ארכיטיפ למה שכל אחד מאיתנו עובר בתוך החיים שלו, כמובן עם גם הבדלים, כי אדם כזה שבא לחיים האלה, יש דברים גם בתוך ההתגשמות שהוא לא צריך לעבור באותו אופן שכל אחד מאיתנו עובר. אוקיי. כן. אז מה זה בעצם, אני הזכרתי את המושג הזה, הנקראים אל הרוח, או אפשר גם לקרוא, צבי נהג לקרוא בעלי ייעוד רוחני, ובוא נאמר מה זה בעצם אומר אדם שנקרא אל הרוח. כשאנחנו מדברים על אדם שנקרא אל הרוח, הכוונה היא בשום אופן לא, זה הרבה פעמים יכול להרתיע ולהישמע כאילו יש פה איזה אדם שהוא מעל האחרים, או בעל זכויות יותר, או נעלה יותר, וזו ממש לא הכוונה, אלא אומר לנו רודולף שטיינר שבכל תקופה יש אנשים מסוימים שנקראים לעמוד בראש החץ של אותה תקופה. הם לאו דווקא אנשים טובים יותר, נחמדים יותר, אפילו לא תמיד חכמים יותר, אבל אלו אנשים שהגיעו לכאן עם הכישורים הנכונים, עם הכלים הנכונים שרלוונטיים לאותה תקופה. ואנחנו יכולים לראות את זה לאורך כל הדורות, אנחנו יכולים לראות את זה כבר מסיפורי התנ"ך, איך תמיד היו אנשים מסוימים שהובילו
את שאר האנושות, שהיו צריכים ללכת צעד קדימה לפני האנושות, ואנחנו נראה שבין המאפיינים שלהם זה כרוך בהרבה, בדרך כלל סבל, קושי, זה לא תמיד איזה שמחה גדולה, זה לא אומר שזה אדם שיהיו לו יותר פריבילגיות, אלא להפך, זה אדם שיש לו בעצם, אפשר לומר, יותר חובות ויותר אחריות שהוא לקח על עצמו, שהנשמה שלו בחרה לבוא לפה ולהתגשם באופן הזה. ואחד המאפיינים זה גם חוויה מילדות של איזשהו חוסר, של איזושהי כמיהה רוחנית שלא תמיד היא באה לידי ביטוי באופן הזה. הרבה פעמים היא תבוא לידי ביטוי בכל מיני צורות ארציות, אבל של איזושהי כמיהה עמוקה שלא מקבלת את המענה שלה בתוך החיים הארציים היומיומיים. כן? ובילדות המוקדמת זה יכול לבוא לידי ביטוי בתחושה של, ולא רק המוקדמת, של חריגות, של זרות, של אני אחרת, של אני לא בדיוק כמו כל הילדים, או אני לא בדיוק מתעניינת באותם דברים, או משהו פה בעולם הזה לא נותן לי מענה. ואנחנו, מה שנעשה עכשיו, אנחנו בעצם נעבור על הסיפור חיים של שטיינר, ותוך כדי אני אגע במאפיינים השונים של אותם אנשים שאנחנו קוראים להם הנקראים אל הרוח, וגם חשוב לי לומר נכון שכשאנחנו מדברים על שטיינר, אז באמת אנחנו מדברים על אדם, על מתקדש בסדר גודל מאוד מאוד גדול, אבל כשאנחנו מדברים על הנקראים אל הרוח, אנחנו גם מדברים על כל אחד מאיתנו. על כל אחד שבחר היום בשעה 5:25 להיכנס לזום באחר הצהריים, כשיש כל מיני עיסוקים אחרים, בשביל ללמוד ביחד בקהילה משותפת ידע רוחני. ובשביל לעשות עבודה עצמית על עצמנו, כדי להכיר את עצמנו ולהתפתח מתוך הידע של התקופה הזאת. אז אנחנו לא מדברים על איזה אנשים רחוקים וזרים ורק על כל מיני יחידי סגולה, זאת אומרת זה כן יחידי סגולה, אבל יחידי סגולה במובן הזה, שזה גם כל אחד מכם. כן, אז אחד המאפיינים שמדבר עליהם שטיינר, זה שבעצם כל אדם, ובוודאי אדם שיש לו כזאת שליחות רוחנית כמו שטיינר, בעצם יש הכנה מאוד מאוד ארוכה ללידה שלו, שלא מתחילה כאן בחיים הארציים. ההכנה מתחילה כבר בעולם הרוח. מי רוצה להקריא לנו? אני יכולה. תודה. הלידה לזרם התורשה ולסביבה מסוימת עוברת הכנה בעולם הרוח במשך דורות. סבא של סבא של סבא שלכם, אי שם במאה ה-15, התאהב בסבתא של סבתא של סבתא. הם חשו בדחף להיות ביחד, ובדחף הזה כבר היית בפעולה מתוך העולמות הרוחניים. ובמאה ה-17, כשסבא יותר קרוב התאהב בסבתא יותר קרובה שלכם, שוב שימשתם כמעין מתווך. כך זימנתם את כל הדורות כדי שתוכלו לבסוף להגיע לאביכם ולאמכם. באיכות המסתורית והחידתית הזו, שפועלת בתוך האהבה הארצית, כוחות אכן פועלים, המגיעים מנשמות בני האדם, המחפשים אחרי האינקרנציה העתידית שלהם. לכן תודעה מלאה וחופש אינם נמצאים לעולם בתנאים החיצוניים שמביאים גבר ואישה יחד עלי אדמות. דברים אלו עדיין נמצאים מחוץ לטווח ההבנה האנושית. מתוך שטיינר, הספרות הפלנטריות. בסדר. כן, אז אנחנו רואים שבעצם מי שיוצר את הקשר בין לא רק ההורים שלנו, אלא גם הסבים שלנו והרב סבים,
ואנחנו יכולים לשער לעצמנו שכשמדובר על ישות כמו שטיינר, זה הולך עוד ועוד דורות אחורה, ככל שיש אדם יותר גדול, בעצם הוא צריך הכנה של הרבה דורות כדי להיכנס לגוף הפיזי הכי מתאים, לסביבה הכי מתאימה, למקום שיוכל לשמש כמעבדה הכי טובה להכנה שלו לשליחות שלו. ועכשיו נסתכל על הלידה של רודולף שטיינר עצמו. אז שטיינר הוא היה הבן הבכור של יוהאן ופרנצ'סקה שטיינר, והיו לו אח ואחות שכמעט ולא מוזכרים. אפשר לראות שהם לא, נראה שזה לא היה מאוד מרכזיות בחיים שלו. בכל אופן הוא היה אח בכור, והוא נולד במקום שנקרא קרלג'בק, מקום שהיה אז בהונגריה והיום הוא בקרואטיה, יוגוסלביה, כפר קטן באירופה המזרחית. כשההורים שלו עצמו באו מאוסטריה התחתית. והוא אומר פה משהו מעניין, הוא אומר, וכך קרה הדבר שמקום הולדתי מצוי הרחק מאותו חלק של האדמה שבו מקור משפחתי. ובעצם ההורים של שטיינר באו ממרכז אירופה. מרכז אירופה, על פי האנתרופוזופיה, זה שייך לזרם שאמור להוביל את התקופה שלנו, את התקופה הנוכחית, את התקופה של נפש התודעה. שטיינר נולד במזרח אירופה, והוא נולד שם לא במקרה, אלא בעצם מזרח אירופה זה כבר שייך לזרם שאמור להביא את תקופת התרבות הבאה, את התקופה של רוח העצמיות. ושטיינר עצמו העיד על עצמו בכמה מקומות שהוא היה מתקדש ברוח העצמיות. למי שזה קצת שפה חדשה, אני אגיד שנפש התודעה, התקופה שלנו, זו התקופה שבה האדם אחרי הרבה מאוד שנים של פרידה מהרוח, בעצם חוזר, יכול לחזור אחרי שערי עולמות הרוח היו סגורים במשך הרבה מאוד שנים. בתקופה שלנו האדם יכול לחזור לקשר עם עולם הרוח, אבל מתוך מסע אינדיבידואלי, מתוך מסע שכל אחד מאיתנו צריך מחדש, אחרי שניטשה הסעיר במאה ה-19 שאלוהים מת, אנחנו צריכים, אחרי שאיבדנו את אלוהים מבחוץ, לחזור ולחדש את הקשר איתו, הפעם מתוך מסע אינדיבידואלי. ברוח העצמיות, זה כבר דרגה גבוהה יותר, זה דרגת תודעה שהיא קשורה לדרגת התודעה של המלאך, זה דרגת תודעה שבה אדם לא רק יכול להכיר את האמת, אלא הוא עצמו כבר נמצא במקום שהוא חי את האמת, הוא כבר נמצא במקום של אחדות הרבה יותר גבוהה עם עולם הרוח. ואנחנו רואים ששטיינר נולד במקום שכבר שייך לתקופת התרבות הבאה, אבל שהתורשה שלו באה ממה ששייך לתקופת התרבות הזו. בנוסף, התאריך הלידה שלו, תאריך שקשור למזל דגים. כן? שתף. מזל דגים, אנחנו לא נקרא את כל זה, אבל אני אגיד כמה דברים לגבי המזל. קודם כל הוא המזל האחרון בגלגל המזלות, והוא מסמל את הסגירה של המעגל והשלמה שלו, הוא משתייך ליסוד המים, והדגים והמזל הקודם לו הדלי הם נחשבים למזלות הנעלים והרוחניים ביותר. אחד הדברים נאמרים על המזל הזה בקבלה, קודם כל אנחנו יודעים שזה מזל שהוא קשור לפורים, ואומנם שטיינר לא היה יהודי, ובכל זאת זה מעניין שאם אנחנו לוקחים את זה לשם, מה מאפיין את חג פורים? ההיפוך. בדיוק, ההיפוך, נכון? ונהפוך הוא.
המעבר החד ממצב של כמעט חורבן, של כמעט השמדה, של אבל ופירוד מאוד גדול, למצב של אחדות, למצב של גאולה וכולי. ואם אנחנו לוקחים את המשימה של שטיינר, ואת הגרף, את הפרבולה המפורסמת שלנו, שבה בעצם המשימה שלו כנציג של האדם המודרני, להביא את הרוח לתוך החומר כדי להרכין את הרוח, כדי להחזיר את החומר חזרה לרוח, אז המזל הזה מאוד מתאים לו. בנוסף, על פי האנתרופוזופיה, המזל, מזל דגים, זה מזל שקשור לתקופה שלנו, לתקופת נפש התודעה, הוא מושפע במיוחד על ידי כוכב צדק, יופיטר, שקשור בחוכמה, וקשור ביכולת הזאת של ההתמרה, ופועלים שם לצד יופיטר, הכוחות הנוספים שפועלים שם זה מאדים מרס, שקשור לכוחות רצון, ושבתאי. שבתאי שהוא הכוח הכי קדום, הוא מביא הרבה מאוד עומק. אני לא אכנס פה לעומק של זה, שוב תוכלו לקרוא, אבל אנחנו רואים שכבר בלידה, אנחנו יודעים בייעוץ הביוגרפי, שכבר בסיפור הלידה שלנו, יש לנו רמזים על הביוגרפיה השלמה. אז אנחנו רואים שכבר בסיפור לידתו של שטיינר, במקום שהוא נולד בו, במזל שהוא נולד בו, הכל מותאם ונערך באופן שיתאים לשליחות שלו. ואתם יכולים להתחיל ככה להרהר כל אחד מכם, איך מערך הלידה שלי, איך המקום אפילו שנולדתי בו, ההורים שלי, הזרם שלתוכו נולדתי, המזל שאליו נולדתי, איך הוא קשור להמשך הביוגרפיה שלי ולמה שבאתי לעשות כאן. שטיינר, האבא של שטיינר עבד ברכבת, ובתור עובד ברכבת, אחד הדברים שאפיינו מאוד את הביוגרפיה שלו זה הרבה מאוד מעברים. וכשהוא היה בן 1.5 שנה, הם עברו לתחנת רכבת שבה הם היו כמעט כל השביעון הראשון שלו, באוסטריה, ומה שאפיין את הילדות שלו היה שילוב של מצד אחד, הוא היה שעות, התחנת רכבת הזאת, הוא מדבר עליה הרבה, הייתה מאוד מאוד מרכזית בחיים שלו, והוא בעצם היה במשך שעות מבלה שם, אנחנו נראה במשך שהוא גם למד שם בעצם, כי הוא לא, בתחילת החיים הוא לא השתלב בבית ספר הרגיל, ואז מצד אחד הוא היה חשוף כל הזמן לטכנולוגיה, מגיל, תחשבו, אנחנו מדברים היום, אל תחשבו על התקופה שלנו עכשיו, אלא תחשבו על תקופה של לפני 150 שנה בערך, כן? לא כל ילד היה חשוף לטכנולוגיה. הוא ראה יום יום את הרכבות, והוא ראה איך הן פועלות, והוא היה עם אבא שלו בכל הדברים האלה, וזה מאוד מאוד עניין אותו וריתק אותו. ומצד שני, היה שם טבע כנראה יפהפה, זה היה מקום קטן, כפרי, עם יערות, עם אגמים, מקום מאוד מאוד יפה, והוא היה במשך שעות בטבע, הוא היה במשך שעות מטייל, בהתחלה עם משפחתו ואחר כך גם לבד, הוא מתאר הרבה מאוד שעות, הוא מאוד אהב את הטבע, והיה מאוד מחובר אליו, ולמד דרכו הרבה, אז אנחנו רואים שכבר בראשית הביוגרפיה שלו, וזה יאפיין אחר כך את כל הסיפור חיים שלו, הוא כל הזמן חי בין שני הכתבים האלה, בין הטבע, שאם ניקח את זה לתזה
סינתזה ואנטיתזה, אז אנחנו יכולים לראות את הטבע כמה שיותר קשור לרוח, לישות הרוחנית של האדם, ואת האנטיתזה, הישות החומרית של האדם, במפגש עם הטכנולוגיה, עם הרכבות, והסינתזה, שהוא חיפש כבר, באמת הוא מתאר מגיל מאוד מאוד קטן, כל הזמן חיפוש, מכיוון שעולם הרוח היה נגיש לו, כבר מילדות, ולא נאבד לו קשר איתו, גם בשביעון השני ובגילאים שבדרך כלל הוא נאבד, אז הוא מתאר כל הזמן כבר מילדות איזשהו מאמץ למצוא את החיבור בין הטבע לטכנולוגיה, בין הרוח לחומר, מה נמצא מאחורי התופעות החומריות, ואיך אפשר להנגיש את זה לאדם. ולפני שנמשיך, אני רוצה לשאול אתכם, אנחנו קודם כל כישות של אדם, יש לנו את הכתבים האלה נמצאים בתוכנו, של רוח וחומר, והמשימה, כמו שאמרתי, של האדם, היא להביא את הרוח לתוך החומר, כדי להרכין את הרוח, להחזיר את החומר חזרה לרוח. ובתקופה המודרנית זה בא לידי ביטוי ביתר שאת. ואני רוצה לשאול אתכם, לפני שנמשיך, איך באו לידי ביטוי בילדות שלכם, בילדות המוקדמת, המפגש עם שני הכתבים האלה. זה לא חייב להיות כמו אצלו של טבע וטכנולוגיה, זה יכול להיות גם איזשהו מפגש אחר עם שני כתבים בתוכי או בעולם מסביבי, שהם לא משתלבים באופן טבעי, שאין ביניהם אינטגרציה באופן טבעי. זמן שאתם חושבים, אני אספר לכם, שחלקכם מכירים, אבל בהקשר הזה, שאני גדלתי בקיבוץ, מקום מאוד קטן, עם הרבה טבע, עם הרבה, הכל מאוד, עם הרבה יחד, ובגיל 6 הלכנו לשליחות, שליחות של ההורים שלי בארצות הברית, ובעצם פגשתי את העולם הגדול, פגשתי את הניגוד של העולם הגדול, כבר מאוד, הרבה יותר מטריאליסטי, כבר הרבה יותר, היה כבר מקדונלדס, אני זוכרת את ההתלהבות האדירה שהייתה לנו אז ממקדונלדס, שבארץ עוד בכלל אף אחד לא ידע מה זה, עד שהבנו כמה זה לא משהו, ועוד ועוד, אבל היה מפגש הזה, המפגש בין שני הכתבים האלה, שאני יכולה להגיד שהוא עיצב מאוד מאוד את הביוגרפיה שלי מול ילדים אחרים, ומול אם הייתי רק גדלה בקיבוץ הקטן, בחברה הסגורה, ורק מכירה פן אחד. אז אני רוצה לשאול אתכם, איפה זה בא לידי ביטוי בחיים שלכם? המפגש הזה בין שתי איכויות שכביכול סותרות זו את זו. כן, יש דוגמה. כן. אורנה, אתה מצילה אותנו, את נותנת הפוש ואז אחרים מתחממים גם. כן. אצלי גם, אני גם גדלתי בקיבוץ, ואני חושבת שאצלי שני הכתבים זה העניין של בית ומקום מאוד יציב, וסביבה כזאת, משפחה מקיפה והכל, ומצד שני הקיבוץ התפרק כשהייתי בסביבות בין 9 ל-12, תוך 3 שנים פשוט כולם עזבו כמעט, 80% מהאנשים עזבו, ואני חושבת שאצלי זה בין הבית וההיראיות, או משהו בטוח ומשהו מפורק, זה שני הדברים האלה שהם גם הופיעו הרבה בהמשך החיים שלי, אז נראה לי שזה שם. כן. נמצא הכתבים. מקסים, אז את יכולה גם באמת לחשוב היום איך זה קשור לשליחות שלך, זאת אומרת איך זה קשור לא רק לביוגרפיה שלך מבחינת תמה שחוזרת, אלא איך המפגש הזה, אני רוצה להציע שהמפגש הזה בין הכתבים, אני נגיד יודעת שיש בשליחות שלי קשר
לדבר הזה של לבוא מהמקום הקטן ומישראל, והקשר עם הגולה. אני אחראית היום בבית ספר על כל הקשר שלנו עם חו"ל, יש לי חלק מאוד מאוד מרכזי בו, ולא רק זה, זאת אומרת, כל הנושא של תיווך, כן, של תיווך, בין כל מיני קבוצות ואוכלוסיות וידע. אז את יכולה גם להרהר, אורנה, איך החוויה הזאת של בית, ביטחון מול הרעיות, איך היא קשורה לא רק לתיקון שלי, אלא גם לשליחות שלי. כן? עוד מישהו רוצה לתת דוגמה? אורנה. איזה ניגודים פגשתם בביוגרפיה שלכם, כבר בילדות? אני יכולה לנסות להגיד. כן, עוד, בבקשה. אני, כשהייתי מאוד מאוד קטנה, בעצם בגיל 5, שלחו אותי לבית ספר יסודי. אמא שלי חשבה שצריך להתחיל ללמוד מאוד מאוד מוקדם. אני הייתי ילדה קטנה בגן וכולי, ובבת אחת שלחו אותי מעולם הדמיון והמשחק לבית הספר. אני זוכרת את עצמי בבית הספר, יושבת מתחת לכיסא, לשולחן, ומשחקת. ואני זוכרת את המורה שלי, שהיו לה משקפיים כאלה מסגרת שחורה, ואני מאוד פחדתי ממנה, הייתה לי דמות ככה, לא מפחידה, אבל היא הייתה נראית לי אישה עצובה, ולא חמה ולא נעימה. במהלך החיים אני הפכתי להיות אשת חינוך, הפכתי להיות יועצת, והתמחיתי בתחום של עבודה רגשית עם ילדים. ואני חושבת שזה היה סוג של, אולי אלה היו הכתבים במפגש שלי, ועד היום אני עוסקת בדבר הזה ברמה יותר מקיפה, ואולי זה החיפוש הזה בתיווך, הצורך הזה לתווך בין עולם הדמיון של הילד הקטן, השמור, לבין מה שהעולם בחוץ, הלמידה, הדרישות, התביעות של בית הספר הקונבנציונלי, המקום ששם את הילדים, כן? שהוא שם את הילדים, והקושי הזה לתווך בין שני העולמות, בעצם בין העולם הפנימי לבין החוץ. כן. אני חושבת שאני יצרתי איזשהו מהלך של תיווך כזה. היום אני חושבת על זה בעקבות מה שאת אומרת. אני תמיד יודעת שיש משמעות לעבודה שלי עם קבוצות רגשיות, אבל היום ככה ניסחת את זה בצורה שיכולתי אולי לחבר את זה בצורה יותר מדויקת. יש לך קשר גם לחינוך ולדורף? לחינוך האנתרופוזופי? אני לא מורה לחינוך ולדורף, אני מבוגרת מדי בשביל חינוך ולדורף, אני קשורה מאוד לחינוך ולדורף, אני עובדת היום בבית ספר, אני בעצם, למרות שאני כבר בפנסיה, אני גם עובדת במשרד החינוך, לא משנה, אבל אני קשורה לבית ספר ולדורף, ששם אני עובדת עם ילדים שמתקשים בלימודים, במישור הרגשי והלימודי. יופי, תודה, דוגמה נהדרת שגם מאוד רלוונטית לשטיינר ולאנתרופוזופיה. שאלתי אם יש לך קשר לחינוך ולדורף, לדעת אם את ככה יש לך רקע, אז את בוודאי יודעת כמה, כן, אז את בוודאי יודעת, ואני אגיד ככה לטובת מי שאולי פחות מכיר, למרות שרובנו מכירים, שבאמת שטיינר עצמו את הקריאה למד מאוד מוקדם, אבל את הכתיבה הוא אומר שהוא רכש באופן מלא רק בגיל 14, זאת אומרת, היה לו מאוד קשה להיית, והוא אומר, הוא רואה בזה חשיבות רבה, הוא רואה את זה כמשהו שהיה לו חשיבות רבה בתוך הביוגרפיה שלו, וכמו שרובנו יודעים, בתי ספר ולדורף גם מתחילים רק בגיל 7, וגם כל ההתחלה של הלימוד היא מאוד חווייתית, היא מאוד חיה, היא שונה מאוד, כן, היא באמת באה בשביל לא להרוג את העולמות האלה. העולם של הדמיון שאת תיארת, הוא גם, אפשר להגיד בהחלט שיש פה מפגש בין הפן הרוחני, כן, בין הפן הילדי שעוד מחובר לגמרי לעולם הרוח, שעוד נמצא בתוך עולם של דמיון, שבבת אחת פוגש את העולם החיצוני עם התביעות שלו, עם הדרישות שלו, שמאיר אותו בבת אחת לתוך איזושהי מציאות שנוגדת מאוד את הישות הרוחנית של הילד.
זה מאוד יפה לראות איך מתוך הכאב הזה, מתוך המפגש הכואב הזה של הכתבים, נולד, כבר היה הכנה לשליחות שלך, כי השליחות שלנו תמיד תהיה קשורה גם בכאב שלנו. כן. כן. תודה. תודה לך. כן. אז באמת, דבר נוסף שמאפיין ככה אנשים שנקראים אל הרוח, וצבי דיבר על זה הרבה, על הרצון הזה לקרוא. יש הרבה פעמים רצון בגיל מאוד מוקדם לקרוא, רכישה מוקדמת של הקריאה, ושטיינר מתאר פה איך הוא למד את הקריאה, ובכלל איך התחילו חיי בית הספר שלו. אז אורנה, את רוצה להמשיך להקריא? כן, להקריא את הכל? כן, תקריא, אני אעצור אותך אם יהיה צריך. טוב, לימוד קריאה. אבא שלי דאג שאלמד מוקדם לקרוא ולכתוב. כשהגעתי לגיל הנדרש, נשלחתי לבית הספר של הכפר. מנהל בית הספר היה איש זקן, שעבודת הוראת בית הספר הייתה לו עסק מכביד. באותה מידה הכביד עליי הצורך ללמוד איתו. לא האמנתי שאוכל אי פעם ללמוד ממנו משהו. הוא בא אל ביתנו לעתים קרובות עם אשתו ובנו הקטן, והבן הזה, לפי תפיסתי באותה תקופה, היה פרחח. אז התקבע בראשי הרעיון, מי שיש לו פרחח כזה לבן, אף אחד לא יכול ללמוד ממנו כלום. חוץ מזה משהו אחר קרה, די נורא. הנוכל הזה, שגם היה בבית הספר, עשה תעלול. אביו הבחין בכך, רוב התלמידים כבר הלכו. הבן של המורה, 2 בנים נוספים ואני עדיין היינו שם. מנהל בית הספר יצא מגדרו. הוא דיבר בצורה מפחידה. הרגשתי בטוח שהוא באמת ישאג. למרות הזעם שלו, הוא קיבל מושג מההתנהגות שלנו, מי האשם. אבל אז הדברים קיבלו תפנית אחרת. בית המורה היה בסמוך לחדר בית הספר. הגברת הראשית שמעה את המהומה ונכנסה לחדר בית הספר בעיניים פרועות, מנופפת בזרועותיה באוויר. לה היה ברור לחלוטין שבנה הקטן לא יכול היה לעשות את הדבר הזה. היא הטילה את האשמה עליי. אני ברחתי. בפעם הבאה שמשפחת המורה הגיעה לביתנו, אבי אמר להם בבוטות מרבית שהידידות בינינו הסתיימה, והוסיף בקור. הילד שלי לעולם לא ידרוך יותר בבית הספר שלך. עכשיו אבי עצמו לקח על המשימה ללמד אותי, וכך הייתי יושב לידו במשרדו הקטן לפי שעה, והייתי צריך לקרוא ולכתוב בכל פעם שהיה עסוק בעבודתו. גם איתו לא יכולתי לחוש עניין ממשי במה שצריך להגיע אליי בדרך של הוראה ישירה. מה שעניין אותי זה הדברים שאבי עצמו כתב. הייתי מחכה את מה שהוא עשה. בדרך זו למדתי הרבה מאוד. התעניינתי כדרכו של ילד בכל מה שהיה חלק ממלאכת החיים המעשית. השגרה של משרד רכבות וכל מה שקשור בה, זה משך את תשומת ליבי. כן, אז אנחנו רואים אפשר לראות פה כבר את השורשים של מה שאחר כך הופך להיות החינוך האנתרופוזופי, גם בזה שבעצם הבית ספר הקונבנציונלי לא התאים לו, אמנם בגלל אותו אירוע עם המורה, אנחנו רואים שהיה פה אבא, שזה גם לא נשמע לי דבר כל כך שגרתי, לפני 150 שנה, אבא שגם אומר למורה לא יהיה דבר כזה, זה מגן ככה על הבן שלו, ולא מצדיק מיד את המורה, ועוד לוקח על עצמו את החינוך שלו, תחשבו, היום אולי חינוך ביתי וזה, הום סקולינג, אבל אני לא חושבת שזה היה דבר שגרתי בתקופה ההיא, אז זה מאוד, אז כבר אנחנו רואים שהיה פה, אחד הדברים שמאפיינים את הנקרא על הרוח, זה שהוא יקבל בכל החלק הראשון של החיים, הוא ייקח הרבה מאוד משאבים,
מהסביבה, והמשאבים האלה אחר כך ישמשו אותו לבנות כלים בשביל החלק השני. אז אנחנו רואים גם ששטיינר קיבל הרבה מאוד משאבים מהסביבה שלו. בהמשך האבא גם מביא מורה פרטי שמלמד אותו, ורק בעצם באיזה שלב אחר כך הוא הולך כמובן לבית הספר הרגיל, אבל בעצם יש הרבה מאוד השקעה בחינוך שלו, וגם מה אנחנו רואים, מה הדרך שבעצם הוא לומד בה, מה הוא מתאר לנו? דרך החיקוי. דרך החיקוי, נכון, ואנחנו יודעים שהבסיס של הלמידה בשביעון הראשון זה החיקוי, וגם הלימוד החווייתי, הוא מדבר על זה שמה שעניין אותו זה החיים עצמם, זה מלאכת החיים, ועל זה גם בנוי החינוך האנתרופוזופי, כשהגננת עומדת ליד הילד והיא שוטפת כלים, והילד לידה שוטף כלים, או היא עושה משהו בדרך החיקוי ודרך העשייה, בעצם הילד לומד. אז אנחנו רואים שהוא כבר אז התחיל שם השורש של זה. עוד דבר שהוא מתאר זה שהחיים האלה בתחנת הרכבת, שם הוא חווה כבר את החוויה הזאת שבעולם הארצי יש גבולות של ידע. הוא חווה את זה בזה שהוא היה רואה את הרכבות נוסעות לתוך מקום של תחנת הקמח, והיה שם מקום שהן היו נעלמות, ולשם הוא לא הורשה להיכנס. אז הוא חווה את החוויה הזאת שיש משהו שנעלם מעיניי, יש משהו שמתחיל ונעלם מעיניי, והוא מתאר את זה כאיזשהו התחלה ראשונית של החיפוש שלו, אחרי מה שנעלם, אחרי משהו מעבר לגבולות של החושים. אני כבר רואה שאנחנו נצטרך להקדיש לנושא הזה 2 שיעורים ולא אחד, אני קצת אעריך ברשותכם, אבל עדיין אני כבר רואה שאנחנו עוד לא הגענו לאמצע אפילו, אז זה, אבל אני רוצה לשאול אתכם על איזושהי חוויה בילדות, שבה אתם חוויתם את הגבולות של הידע הארצי, כמובן לא שניסחתם את זה לעצמכם ככה, אבל שהיה משהו שגרם לכם לחפש את הדבר הזה שנעלם, שיש משהו שהוא נעלם מעיניי, שהוא נעלם מהחושים שלי, אני סקרנית לדעת מה זה הדבר הזה, מה נמצא שם, במקום הזה שאוסרים עליי להיכנס אליו, מקום שהוא מעבר לגבולות של החושים שלי. את לא זוכר כרגע? אני יכולה להציע משהו, אבל אני לא בטוחה שזה באמת... לא לפחד, אין פה תשובות לא נכונות. אני זוכרת שבערך בגיל 4, אבא שלי היה במקלחת, וכאילו הצצתי דרך חור המנעול. וכאילו הוא תפס אותי, והוא פתח את הדלת, ואני מקווה שזאת המכה הראשונה שקיבלתי ממנו, אני מקווה מה שנקרא, אבל כאילו הוא היה בהלם, ואני אחרי זה כאילו יותר בהלם, אבל זה כאילו היה, ידעתי שקורה שם משהו, אבל לא ידעתי מה, והצצתי כזה, ואני לא יודעת אם זו דוגמה טובה, אבל זה מה שעלה לי. אני חושבת שזה בהחלט דוגמה טובה למקום כזה שאני מציצה דרך אור מנעול, יש שם, את זוכרת מה חשבת, או מה, זה גיל מאוד צעיר, אבל את זוכרת מה חשבת, או מה שאלת עצמך, או מה אמרת לעצמך? אני חושבת שבכלל חיפשתי את אמא שלי, ולא ידעתי איפה היא, וחשבתי שאולי היא שם. אז זה אני חושבת מה שעבר לי, או שיכול להיות שעכשיו שאני שואלת, אז יכול להיות שרציתי לראות אותו עירום, כאילו אולי משהו כזה, כאילו אני עכשיו חושבת על זה רק פעם ראשונה. כן, לא, זה גיל מאוד צעיר, לא בטוח שזה כל כך היה לך, רלוונטי, התגובה בטח הייתה מאוד, נשמעת מאוד דרמטית ומאוד מבינה. בדיוק, אני לא זוכרת אם זה היה סתירה או מכה אחרת, אבל זה היה דרמטי, אני יודע שאני זוכרת את האירוע. כן, כן. כן.
אני אגיד דווקא מתוך זה שאמרת שחיפשת את אימא, אז אני חושבת על החוויה הזאת של הילד כבר בגיל מאוד מאוד צעיר, הרי יש דבר כזה שקוראים לו קביעות אובייקט, כן? יש דבר שבהתחלה ילד כשאימא נעלמת, נכון? יש שלב שהילד עוד בכלל לא שם לב, ואחרי זה, כי הוא בכלל לא זוכר שאימא קיימת ברגע שהיא הולכת, אבל אז מגיע השלב הזה שכולנו, כל מי שגידל ילדים, או עבד עם ילדים, מכיר את זה, את השלב הזה, שפתאום הילד בחרדת נטישה כזאת, וכל פעם שאימא נעלמת, או הדמות המשמעותית, מתחיל בכי, והוא נצמד אליה וכולי. ואז מגיע שלב שקוראים לו קביעות אובייקט, שבעצם אני יכולה לדעת שאימא קיימת גם כשאני לא רואה אותה. כן, זה הרבה פעמים בהתחלה עם חפץ מעבר, או אם יש איזה שלב כזה שאני יכולה לזכור שאימא קיימת, גם כשאני לא רואה אותה, אני יודעת שהיא אחרי זה תחזור, ואני יודעת שהיא ממשיכה להתקיים. וככה אני חושבת קצת באסוציאציה מתוך הדברים שלך, רונית, זה לא התייחסות ישירה, אבל המקום הזה שבו לראשונה בכלל אנחנו שמים לב שאימא או הדמות המשמעותית נעלמה, ואחר כך מבינים שהיא עדיין ממשיכה להתקיים גם כשאנחנו לא רואים אותה, זה איזשהו אולי כבר דבר ראשוני של התפיסה הרוחנית, במובן הזה שיש משהו, שיש דברים שממשיכים להתקיים גם כשהם לא מופיעים מול החושים שלי. כן? אז אני נותנת לנו את זה כאיזושהי תודה. מחשבה, תודה לך. ואני ממשיכה ברשותכם עוד קצת, ואנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו ממש רק בהתחלה האמצע, אז אנחנו עוד נמשיך גם במפגש הבא. להתייחס דווקא לדברים כן, אחד הדברים שמאוד מאוד מאפיינים את נקרא אל הרוח זה החוויה של הבדידות. החוויה של הבדידות מלווה אותנו מגיל צעיר, היא יכולה לבוא לידי ביטוי בכל מיני צורות, ושטיינר בביוגרפיה שלו מזכיר הרבה מאוד בדידות, והבדידות שלו לא נבעה דווקא מזה של בעיות חברתיות, או שלא היו, או שההורים עזבו אותו, או דברים כאלה, או נטישה, או כל מיני דברים כאלה, אלא הוא מתאר פה, אני אספר ולא אקרא, הוא מתאר הרבה מקומות שבהם היה לו בעצם, העולם הרוח היה נגיש לו, הוא ידע שיש דברים, היו לו הרבה מאוד מפגשים עם אנשים שמתו, עם כל מיני דברים שהוא ראה, עם ישויות שהוא הבחין בהם, ובעצם הוא חי בתוך עולם שלא מכיר את זה וגם לא מכיר בזה. כן? בילדות המוקדמת הוא פחות ידע שלא מכירים בזה, אבל היה פה איזשהו עולם שאין מפגש בין החוויות האלה הפנימיות שלו לבין מה שניתן בחוץ ולמה שמדברים בחוץ ומה שמלמדים בחוץ. בהמשך החיים שלו אנחנו יודעים שכשהוא לקח לו הרבה שנים לגלות את הידע הרוחני שלו, בעצם רק בגיל 40 הוא באמת העיז, ושילם על זה מחיר כבד, ובמשך הרבה, אבל לאורך כל הביוגרפיה שלו, הוא חווה בדידות מאוד גדולה עם חוסר היכולת לחלוק את העולם הפנימי הזה, שבשבילו היה ודאי לגמרי, והממשות הרוחנית שבשבילו הייתה ודאית לגמרי, ושבעצם לא היה לו עם מי לחלוק את זה. ההורים שלו לא היו אנשים רוחניים במיוחד, ואפילו לא דתיים, זאת אומרת, הם אפילו לא הלכו לכנסייה, הם ראו את עצמם כחופשיים, הם כינו את עצמם כאנשים חופשיים, בלי דת. הוא הלך מעצמו לכנסייה, והפך שם לעוזר של הכומר, וזה נתן לו מענה מאוד גדול, כי הוא מאוד מאוד התחבר לתפילות, ושם הוא הרגיש טוב. אבל בעצם אפילו בבית לא היה איזשהו רקע רוחני או
משהו שגם זה מאוד מתאים לחניכה המודרנית, כי אם אמרנו שהמשימה של רודולף שטיינר הייתה להביא לאדם המודרני את הידע הרוחני שנשכח, אז אם הוא היה גדל בבית שבו הכל היה, הרוחניות הייתה משהו נגיש וטבעי וכולם היו רוחניים, אז הוא לא היה חווה את הדיסוננס הזה, ואולי הוא לא היה חווה כזה צורך עצום למצוא דרך לתווך את זה ולהביא את זה לעולם. דווקא החוויה הזאת כבר מהילדות המוקדמת של הבדידות, בעצם אילצה אותו כל הזמן לחפש מענה, גם לחפש תשובות, היו לו הרבה מאוד שאלות, וכל הזמן לחפש יצירה של גשר בין החוויה הפנימית הזאת לעולם בחוץ. אני רוצה, זו שאלה האחרונה לפני שנסיים את השיעור הזה, לשאול אתכם על חוויה בילדות המוקדמת של בדידות מאיזושהי סוג, ואני גם אגיד שהבדידות, הוא מדבר שטיינר על הבדידות כתנאי הכרחי לדרך הרוחנית, מכמה סיבות. אחד, כי אנחנו צריכים את זה כהכנה, כי אחר כך מי שהולך קדימה בתוך הדרך הרוחנית יחווה הרבה בדידות, ושוב אנחנו לא חסרות דוגמאות של אנשים מובילי דרך שתמיד היו בודדים, אם לא לומר מוקעים ומוחרמים, וגם כדי שלא נאבד, כדי שנפתח אני אינדיבידואלי חזק, כי אחרת הוא אומר שבהליכה אל עולם הרוח, האני שלנו פשוט יתמוסס בתוך האין סוף הזה. אז כדי שאדם יוכל לפגוש את האין סוף של עולם הרוח, הוא חייב קודם כל לפתח אני אינדיבידואלי מאוד חזק, והבדידות מכריחה אותנו לפתח את האני, לא מאפשרת להתאמה ולהתמוסס בתוך החברה. אשמח לשמוע דוגמה אחת ככה לפני שנסיים, של איזושהי חוויה של בדידות שחוויתם בילדות. אני יכולה להגיד אני חושבת שבהכרח באמת פיזית לא הייתי בודדה, ואני חושבת שבתחושה שלי אני הרגשתי לבד, כן, זו הייתה חוויה אישית שלי. רציתי להגיד עוד משהו, אבל ברח לי, אבל אני יכולה להבין את הפער אצלי בין פנים לחוץ. זה הייתה החוויה הפנימית שלי שונה ממה שקורה בחוץ, וזה באמת תואם את משהו שעכשיו העלית. כן, כן. תודה, טל. כן, הבדידות לא חייבת להיות בכלל תוצאה של לפעמים דווקא בתוך, למשל, אני יכולה להגיד כמי שגדלה בחברה הקיבוצית, ואני יודעת שככה, כאלה שיכולים להזדהות עם זה, שהרבה פעמים דווקא בחברה שאת יכולה להיות מוקפת אנשים, ואת יכולה לחוש מאוד מאוד בודדה. כן, אז הבדידות היא לא חייבת להיות מציאות חיצונית. היא יכולה להיות באמת מאיזשהו פער כזה, היא יכולה להיות מאיזושהי תחושה של שונות, של חריגות. אוקיי, אנחנו נעצור כאן, אני יודעת שזה ממש ממש ככה באמצע ולא גמור, אני מתנצלת, אבל אנחנו נמשיך במפגש הבא, ואני מבינה כבר שהשלושה מפגשים יהיו כנראה לפחות 4, אם לא, אולי יוכפלו, אז יכול להיות שנעשה מין 2 סדרות כאלה. אשמח רק לפני שנצא, אם יש מישהו שרוצה לומר משהו, לשאול משהו. יכולה בבקשה להזכיר את השם שלה? את השם שלי? כן. כן, אמרתי יעל הרמוני, שמי, כן. אני יכולה להגיד שהיה מהמם, מרתק, נעים, פשוט חוויה מעולה. תודה. יופי, תודה רונית, אז יופי, אז נשמח לראות אותך פה כל שבוע. זה כל שבוע באותו יום באותה שעה?
כן, כן. אני גם רוצה להגיד, יעל, תודה רבה, שזה באמת נושא מאוד מאוד מעניין, וגם את מביאה את זה ככה ממש, כאילו בצורה מאוד יפה, הנקודות, זה כאילו באמת ממש נותן הסתכלות כזה אחרת וטובה גם עלינו וגם באמת על הביוגרפיה של שטיינר, אז ממש תודה. ברצון, תודה רבה. יופי, אז שמחתי מאוד לראות את כולכם, וזהו, אני אולי אגיד מראש אבקש, בדרך כלל השיעור הזה הוא 3/4 שעה, זה לא מספיק זמן, אם אתם מסכימים, אולי נחליט מראש, אתם רואים שגם בשעה לא הספקנו בכלל, אבל שהמפגשים הקרובים יהיו שעה, אז נספיק קצת יותר. להתראות לכולם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, יעל.